חדש סריגתנו כקדם, לא תמו סורגים וסורגות מן הארץ. אלונה רובס, מדריכת חוגי סריגה, מספרת סריגה על מה ולמה. צילם וערך אלקנה ארם, ראיין חיים דינסמן. שלום אלונה, ראיתי את הפרסום שאת מלמדת סריגה, היה לי מאוד מעניין ומוזר לראות את זה, היום מי צריך את זה, כאילו למה רציתי לראיין אותך. את יכולה להגיד באמת את מי זה מעניין? זה מעניין המון אנשים, זה לאו דווקא נשים, למרות שזה obvious לחשוב שזה מעניין נשים, זה מעניין כל מי שאוהב ליצור ולא להשתעמם ולשבת בחיבוק ידיים, זה מעניין כל מי שהיה פעם סורג וזה חוזר והוא רואה באינטרנט כמה זה חוזר וזה כיף. זה מעניין כל אחד שרוצה ללמוד. הכיף הוא בליצור, זה קודם כל אתה סורג לעצמך, אתה לא סורג בשביל השימוש, אתה לא סורג בשביל שיהיה לך עוד פריט לבוש, זה לא העניין באמת היום. אבל אתה יוצר כי אתה נהנה ליצור. ואפשר להגיע ביצירות האלה באמת להרבה דברים שהם לאו דווקא לבישים ואקססוריס כמו שהיה נהוג פעם. היום סורגים כדי לעשות אומנות רחוב, היום סורגים כדי גם ללמד את הנוער מה זה יצירת כפיים. זה אומנות? לגמרי אומנות. זה אומנות, זה גם מוכר בעולם כאומנות, זה לא אני המצאתי את הגלגל שזה אומנות. היום אפשר למצוא בהמון מוזיאונים, גם בארצות הברית ובכלל בעולם, מיצגים סרוגים, זה לאו דווקא לביש, זה לאו דווקא שימושי, אבל זה אומנות. מה כתוב בכרטיס הביקור שלך? כרטיס הביקור שלי מראה שאני בעצם סורגת מגיל 8, ממש. זנחתי את זה בשנות ה-20 שלי, כשהתחתנתי, ובאמת זה לא היה פופולרי וכאלה. אבל חזרתי למסרגות ברגע שביקשו שאני אלמד, גיסתי למדה אנתרופוסופיה, בחינוך האנתרופוסופי מלמדים סריגה, וטוב שכך. והיא ביקשה שאני אנחה אותה ולמד אותה. קניתי לה מסרגות וגם לי. ומשם לא הפסקתי, והיום אני בכל הארץ מוכרת מבחינת העניין של סריגה, כי עוד פעם, זה לא רק ללמד ולסרוג בסלון, זה מעבר לזה. באמת אני מחנכת דורות, כאילו, גם ילדים וגם נשים, כל הארץ. וזה נותן לך סיפוק? זה מספיק? כלכלית? לא, לא רק כלכלית, כאילו זה ממלא לך את היום? אני חושבת שזה הייעוד שלי מבחינה מסוימת, כי זה מעבר, עוד פעם, מעבר לזה שאני יודעת לסרוג, זה להעביר ידע. זה הייעוד שלי יותר מהכל. יש לי המון תקשורת עם אנשים בוואטסאפים ובפייסבוק, וזה לא רק בכיתות הלימוד. אני, הפייסבוק שלי זה אלונה רובס קרושט, זה לא אלונה רובס מה אכלתי, מה שתיתי, זה יותר מה אני יוצרת, ומה אני מוכנה ללמד הלאה, ואנשים מקבלים השראה. בואי נחזור לנושא של אומנות רחוב. מה נחשב? מה את עושה בנושא הזה? אומנות רחוב זה קודם כל מתבטא בהרבה אופציות. אני הלבשתי עץ ראשון בשדרות רוטשילד ב-2012. זה היה בתל אביב, זה היה מבחינה עירונית העץ הראשון הרשמי בתל אביב. הבאתי עוד שתי חברות והלבשנו. זה גרר עוד עיריות לבקש ממני לעשות פרויקטים כאלה. אז עשיתי גם בירושלים, לאו דווקא דרך העירייה, דרך עמותות פנימיות. למה ביקשו את זה? מה זה נתן להם? כי ראו את היופי. ראו את היופי, וזה עוד פעם, זה מחבר אנשים ליצירה, שמה שהיה נחשב פעם בבית ופנימי עם השכנות, וזה, אנשים ראו את זה לא רק דרכי, ראו את זה דרך האח הגדול, שהייתה שם שפרה באח הגדול הראשון, שהראתה את האופציה. אנחנו כבר מכירות בפורום סריגה שניהלתי, הכרנו ממש יערות שלמים באוסטרליה, בארצות הברית, של סרוג. ומה, העירייה נותנת לכם עצים? וזהו? ואתם הולכים לסרוק ולהלביש? זה לא שהעירייה פנתה אליי. אני פניתי לעירייה והראיתי לה את האופציה, מה שהיה בעולם, וניגשתי איתם ובחרנו את העץ שאני הייתי רוצה לסרוג לו. ברוטשילד. וחוץ מרוטשילד? חוץ מרוטשילד עשיתי, בתל אביב לא עשיתי עוד עצים, אבל עשיתי בירושלים פעמיים בפסטיבלים, תוך כדי תנועה של פסטיבלים גדולים. ועכשיו עשיתי פרויקט מאוד גדול בפארק אריאל שרון, חיריה. הלבשתי 15 עמודי תאורה, לא עצים. אז אם יש מישהו שחשב שזה פוגע בעצים, הפעם עבדנו על עמודי תאורה, לא פוגע.
יפה. ובירושלים? בירושלים הם היו עצים. והעירייה תורמת רק את העצים? מי אבל לזה? דבר, כן, הפרויקט שלי. כל שנה אני מקיימת פרויקט תרומה. ככה מכירים אותי בעצם בארץ, מעבר לפורום סריגה. והשנה אנחנו תרמנו לפיילוט חדש שיצא לעיריית ירושלים, דרך איזשהו סטודנט שהעלה את הרעיון, פיילוט של 12 לוקרים לחסרי דיור. ואני כשראיתי את זה בטלוויזיה, את הכתבה, מיד רשמתי לעצמי לבדוק מצב, ואני אמרתי, סמיכה בכל לוקר. ובעצם הפרויקט הוא לתת להומלסים אפשרות להניח את הדברים שלהם במקום מוגן. זה לא לכולם, בגלל זה פיילוט של 12 איש בלבד. העמותה שמטפלת בנושא הזה, עמותת מקום, הם נותנים מקום להומלסים. עכשיו, כשאני ראיתי רק 12, אז אמרתי, 12 אני בשנייה מגייסת. אני רגילה לפרויקטים של מאות סמיכות. כאילו, אז הגדלתי ראש ושאלנו, ובאמת צעיפים וקובעים, אז כל אחד יכול לתרום מה שהוא רוצה, ויותר משהעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להניק, וכל הארץ מתגייסת לעניין הזה. אני אבל ראיתי בחוץ עץ אחד שקשת, אני יכול לצלם אותך על יד העץ, שאנשים יראו במה מדובר. אלונה, אני רואה את העץ, הוא באמת נראה טוב ויפה. מי עשה את זה? הבנות בחוג, בחוג שלנו בנווה מונוסון, הם ראו את הפרויקט שלי באריאל שרון, והם החליטו שהם גם רוצות, גם נוגה, מנהלת המתחם, מנהלת החוגים שלנו, אז הם רכשו את החוטים, מדדנו את העץ, כל אחד קיבלה חלק, אז יש פה בעצם תערובת, עבודת צוות, את זה מישהי אחת, את זה מישהי אחרת, את החלק הזה ואת החלק הזה, שתי בנות נוספות, אז בעצם הם לא ראו את כל התמונה, כי הם קיבלו רק את המטרז' שלהם. צריך למדוד קודם. ברור. כל גזע יש לו את המבנה שלו, צריך למדוד כדי שנעטוף אותו as is. ובהתחלה הם לא ראו את התמונה, אבל כשחיברנו, אז בעצם כל התמונה הצטברה בעצם לבגד אחד. זה יהיה העץ הבודד? לא, יש עוד שנים. בשנה הבאה החוג כבר מסתיים פשוט. שער העצים. יש, כמה שהם ירצו, אני בעד. אז יהיו חוגים ככמות העצים. או יותר. טוב, תודה רבה. בבקשה, בכיף, נהניתי. בהצלחה. תודה רבה.